אחים יקרים, נמצאים אנו בערב שבת קודש בסימנה טבה, פרשת בראשית, תחילת התורה. וכולנו צריכים לדעת יסוד גדול, שתחילת התורה, ראש דבריך אמת. ראש דבריך אמת, בראשית ברא אלוקים. בראשית ברא אלוהים, סופי תיבות, בראשית, עוד אחרונה, תף, ברא עוד אחרונה א', אלוהים עוד אחרונה מ', ויחד אמת, ראש דברך אמת. מי שרוצה בחיים שלו להגיע לתכלית ולפסגת האמת, צריך לדעת שהיסוד הראשון הוא אמונה. אם אנחנו רוצים להגיע באמת לתכלית של מעשה המצוות, לתכלית המידות הטובות, השורש של כולם זו האמונה. כי אדם שחי באמונה הוא חי באמת. ואמת ואמונה, אנחנו אומרים בערבית ביחד, אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו. כי האמת והאמונה הם אחוזים זה בזה. אי אפשר אמת בלי אמונה. אין מציאות שאדם יהיה אמיתי אם אין לו אמונה. אדם שמחובר לקדוש ברוך הוא, מאמין בו, הוא לא יחליף בדיבורו, כמו שהגמרא אומרת מסכת סנהדרין, כל המחליף בדיבורו כאילו עובד עבודה זרה. המחליף בדיבורו, הוא אמר מילה אחרי זה, הוא משנה אותה. כאילו עובד עבודה זרה. ולמה? כמו שאמרנו. כי אם היית מאמין, לא היית מסוגל לשקר, כי השם רואה אותך. עומד ומסתפנן בך וחוקר כליות ולב. ולכן רבותיי צריכים לדעת, גם מי שמגדיר עצמו כיהודי דתי וחרדי, ואני לא יודע מה, וחסידי, ומה שאתה לא משנה מי אתה שלא תהיה. בלי אמונה אי אפשר לרכוש שום דבר. ואמונה, רבותיי, זה לא משהו שקיבלנו פעם וזה נשאר אצלנו. אמונה זה אחד מהדברים שצריכים חיזוק יומיומי. ואם אדם לא יחזק עצמו באמונה, הוא הולך ומתקרר באמונה. מספר על הרב שחן, אבא שלום, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. שהוא אמר על עצמו, שביום שהיה מרגיש קרירות ביראת שמיים, קרירות באמונה, הוא היה קורא ספר בראשית, פרשת בראשית. אז בואו נתאר לעצמנו אם גדול כזה יכול להעיד על עצמו. אז הוא מדבר על קרירות ואמונה. אם בארזים נפלה שלהבת, מה יאמרו איזו וקיר. אז כל אחד צריך לדעת שאנחנו באמת לא מספיק מאמינים. ולמה אני אומר את זה? כי כמה שתאמין יותר, אתה עבוד יותר. אז העבודה שלך, עבודת השם שלך תהיה יותר גדולה, ויותר גדולה, ויותר גדולה, ויותר גדולה. משה רבנו שהיה אבי וראש המאמינים, הגדול שבמאמינים שהיה כל כולו איש האלוהים, אז עבודתו לשם יתברך הייתה בתכלית. ואילו אדם שפחות, פחות, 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 עד האחרון שבישראל, השם יצילנו, שבאמת האמונה שלו זה דבר שהוא בכלל לא מדבר אליו, הוא לא מתעסק איתו, ואז ממילא גם העבודה שלו נראית כמו שנראית. או שיש כאלה בכלל שמסכנים, האמונה שלהם היא בכיווי, היא כבויה, היא נסתרת בתוך ליבם, אבל הם לא משתמשים בכלל ועיקר, והשם הצילנו אפילו אינם מקיימים מצוות בסיסיות של יהדות. אז אף אחד לא יכול לבוא ולומר, אני מושלם. צריכים כל יום ויום להתחזק באמונה. כל יום ויום, גם אם אתה דתי, ולהשריש את זה בלב הילדים, ולהשריש את זה בלב ביתנו, את האמונה הגדולה. בעזרת השם יתברך, אם ירצה השם, השם יעזור, השם שמיים יהיה שגור בפינו, כי יוסף הצדיק, השם שמיים היה שגור בפיו, כמו שחזל אומרים על הפסוק, וירא אדוני יוסף כי השם עמו, מה ראה זה השם עמו? ראה ששם שמיים שגור בפיו. והנה תראה היה יוסף, איזה צדקות, איך הצליח לעמוד בכל הניסיונות בארץ מצרים. למה? בגלל האמונה. שהייתה לו אמונה, כאן לעמוד בכל הניסיונות הקשים ביותר. אם זה ניסיונות של פריצות בר מינן, אם זה ניסיון של להיות בתוך בית הכלא, אמונה שלמה, ואם זה ניסיון לעמוד מול פרעו, בלי להתגאות, ואם זה ניסיון אחר כך לראות את אחיו, בלי לנקום בהם. הכל מתחיל באמונה ונגמר באמונה, אחים יקרים. לכן, כולנו יחד נתעזר עוז ונדע, אין דבר כזה, אני מאמין. אני מאמין, צריך חיזוק. כל יום אני מאמין, כל יום אנחנו אומרים אחרי התפילה, אני מאמין להשלמה 13 עיקרים, כל יום צריכים לחזק את האמונה. נזכה בעזרת השם כולנו לאמונה שלמה. שבת שלום.